אני כאן בסרטון חדש, זה חלק 2, הסרטון הקודם זה היה חלק 1, אז אנחנו מתחילים. יאללה, בואו נתחיל. זה אתגר סולו, חייב תמיד סולו. הפעם אני עם חבר שלי נועם, תגיד שלום. שלום. אז אנחנו נעשה תורות, אנחנו עכשיו עם ג'קי. הסרטון הבא יהיה או עם ספייק או עם שלי שהשגתי אותם לא מזמן. את שלי השגתי ממש מזמן כאילו, זאת ראשונה מנסה. אין לי משתמש יותר מדי טוב. לג'ינדרים יש לי את סרג', יש לי את קרוקודיליוס, יש לי את וספייק. אז בואו נראה את הקווסטים. קיצר זה הקווסטים, אז בואו נתחיל. אז ניתן לנועם להתחיל כי הוא אורח. תתחיל משחק. אל תדאגו, נועם יודע לשחק, הוא עם 7,000 ואני רק עם 6,000, אז אנחנו צריכים את השם הרגע כי בזמן המשחק. Time, I gotta work. I am a creature of the night. I am a creature of the night. יופי. אז הנה, עכשיו הבנו את השם. עכשיו נשארו עוד 6 בראולרים. הרגע מורטיס הוריד מישהו וקרוקודיליוס. יופי, טוב שלך הורדת את קרוקודיליוס נועם. אנחנו ממשיכים. רגע, שמו חדש. הנה, אנחנו ממשיכים לחדר שלי. והנה, אם אתם יודעים לערוך אז תכתבו לי. עכשיו אנחנו מצב מכריע, תוריד אותה. תיזהר עם 9. תחכה לקוח תינקני, תוריד אותה. תיזהר ממנה, היא על 9. איך שלי קצת מציג פה, אבל לא נורא, והם זרגה אותנו מקום שני. לא נורא, אז אנחנו נמשיך באתגר. מקום שני, לא רע בזה. נועם הרגע שאל אותי מה האתגר, הוא אפילו לא שם לב. אז האתגר הוא קרב מכריע סולו. המטרה שלנו היא לגמור את כל הכוכבים האלה. בחלק אחד הראיתי את המועדון, אני אראה גם עכשיו. ואם אתם תרצו להתכנס למועדון, אתם תוכלו. זה באישור בלבד. אז תצטרכו אישור ממני. אני גם עומד לכתוב במועדון, להירשם לי לערוץ, כאילו. שכל מי שזה, להירשם לי לערוץ. ביי. הליאון הזה הוריד לי הרבה חיים, אז אני אברח לו כאן עכשיו. גם לחבר שלי נועם יש את ליאון, מי שעכשיו איתנו, נכון? הליאון הזה מעצבן אותי קצת, אין לי כוח להתעסק איתו עכשיו, אני אחכה קצת. ביי ליאון. הורדתי את הליאון הזה, הליאון הזה קצת עצבן אותי. יופי, אז אנחנו ממשיכים בעולם. הורדתי איזה אל פרימו קטן, עכשיו יש פה איזה קרו. נוריד אותו עכשיו, ביי. חבריקו, עכשיו קרו, אין לך סיכון נגדי. לקרוא הזה אין סיכון נגדי, כאילו, כי אני עכשיו עם כוח תינקני וביי. נו, מה עכשיו הוא הוריד לי את הכוח תינקני? יופי, הורדתי אותו. אני אעשה את הזה החדש שלי, שקיבלתי עם הזה. יופי, ועליתי לדירוג 16 והשלמתי מלא קווסטים. אני כבר גמרתי את הבטל פאס, אין לי יהלומים אז אני לא אקנה אותו, אבל הוא בסדר, לא נורא.
מקום ראשון הפעם, 5 קרדיטים לדיינמייק, ואני אראה, השם של המועדון, כותבים 4 דגלי ישראל, וזה השם של המועדון. ותראו המועדון, זה עם ישראל חי, כולם מוזמנים. מי שלא משחק בחזיר, מורידים לו דרגה, או שהוא יעוף כאילו, אז חייבים לשחק בחזיר. תסתכלו, בפעם הקודמת אני הייתי עם 13, עכשיו במגה פיק הזה לא שיחקתי כל כך, והם לא שיחקו כל כך בזה. זה המשתמש השני שלי. לא נורא, אז יאללה תור נועם, יש לך כוכב. אני אראה אותך. נועם אחרי זה רוצה שאני אראה את המשתמש שלו, אז אני אראה. אני אכנס לחברים וזה. אז אנחנו ממשיכים את הקרב אחרי סולו בכיף שלנו. סקין מדליק, אגב, הוא מציע לקנות אותו. מציע לקנות את הסקין הזה. והסקין הזה עוזר בעיקר כאילו נו, איך אומרים את זה? לסולו כאילו, כי ג'קי היא בן אדם טוב לסולו. היריות שלה טובות. תפתח את החלון אולי שיהיה לכם אור. תפתח גם שיהיה לכם אוויר. קנו לי שולחן פינג פונג גם חדש, כאילו. שתדעו, אני עומד לעשות אולי איזה ולוג עם נועם של רק פינג פונג. נועם הוא החבר הכי טוב שלי ואני החבר הכי טוב שלו, כאילו. אם לא שמתם לב שאנחנו עושים הרבה סרטונים ביחד. ונועם עושה פה איזה משהו שאני לא הבנתי למה הוא עושה את השיחה הזאת ולא את השיחה שקיבלנו. נועם, תלך זה שם, נו. איפה הוא? יופי, תוריד אותו. יופי, הורדת את כל, תיקח את התיבה הזאת ותהיה ב10. יופי, עכשיו רוץ. לא אכפת להוריד חזון קצת חיים. תוריד אותו. כוח תינקני. למה אתה לוקח? תרביט לו. תוריד אותו. יופי. נועם ניצח מקום ראשון. ועכשיו תורי. אישור, אני אסכים ליואב להצטרף אליו. וקיבל נדיר, כאילו זה צפוי. נשלח לו בקשת חברות. זה קרב אחרי סולו, אז אני אעזוב. סליחה. ויואב זה חבר שלי, עכשיו אני מראה את זה של נועם. מה אתם אומרים? אז אני מחפש את זה של נועם. משתמש של נועם. לא רוצה יותר מדי. הנה זה נועם 1, 2, 3, 4. זה משתמש שלו. פרופיל. וזה. זה אחים שלי רואים סרט. יש לי רק אחים קטנים, אני הבכור. אני משתיק את יואב, חבר שלי. הנה הלאון שהוא אמר. אז אנחנו ממשיכים, אחים שלי רואים טלוויזיה לצערי הרב. יש לו את גס, יש לו את אש, יש לו את טוטיס, יש לו את קרוקודיליוס. קיצר הבנתם, יש לו את וילו ולאון. אז אנחנו ממשיכים בקרב אחרי סולו. let's go. אחים שלי סתם רואים טלוויזיה על חזק, לא יודע למה, אבל בסדר. אם זה חופר לכם אז זה לא אשמתי, אני אח הבכור לצערי הרב. אז בואו נמשיך. אתה זוכר שביקש לך להפסיק לעלות ליוטיוב? לא אמרתי משך את הסדין שלכם.